איך הוא עשה את זה היום בלי להתנדנד? לא יודעת. פשוט באתי, חוטף לא אכפת לי. כל הכבוד. זה שלב ראשון. אל תדבר איתה. הלו, בלי הפסקות, קדימה. האולימפיאדה מחכה לך. זה לא מעניין אותו. שכח מה עושים. טוב, יש עוד דברים מעניינים חוץ מלעמוד. תראה, הוא גם מתקרב, הוא עושה צעד. וואו! כאלה כזה. תראה, הוא מבסוט, הוא רוקד. כאלה כזה. עכשיו אני רוצה שאורי ישלח תמונה כזאת. נראה אותו. הוא והבת שלו. עד 8 חודשים כבר ישלחו. אוי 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 אוי. וואו.